יצאנו מהכפר, ואנחנו נמצאים כרגע בפתחו של יובל של נחל קדרון בשם גיא בן הינום. עכשיו, אתם צריכים להבין את המרחק בין איפה שהיינו לפני רגע והרגשנו מאוד לא בנוח לבין חצי קילומטר שהסינמטק ממש כאן ושכונת אבו טור ממש כאן ומתחם הרכבת ממש כאן. כאילו הדברים כאן, אנחנו כל יום יושבים שם בבית קפה ממש כאן בברכת הסולטן, שומעים הופעה, וכאן זה מציאות אחרת לגמרי. כלומר, זה לא בסין או משהו כזה, ממש ממש קרוב. טוב, לגבי גיא בן הינום, אם מצטער לכם השם גיהנום, מכאן כנראה מקור השם. המילה גיהנום, השורש שלה מגיא בן הינום. וכל מה שאתם חושבים על גיהנום, גם באמנות המודרנית, אמנות נוצרית, בכלל חם, שורף, אש, הכל מגיע מתוך הסיפור שהיה פה. לפי המסורת, כאן היה פולחן לאל בשם מולך, שהיה כנראה אל עמוני, ועבודת הפולחן כללה גם להעביר את הילדים שלך לידיו, וכנראה שגם לא יחזרו אליך. כלומר, היה כאן אולי קורבן אדם, וזה באמת משהו נורא, קוראים את זה התופת בגיא בן הינום. זה די ידוע, התופת בגיא בן הינום. ירמיהו הנביא ככה מוכיח את העם בצורה מאוד מאוד חריפה, והוא אומר לעם, ובנו במות התופת אשר בגיא בן הינום לשרוף את בניהם ואת בנותיהם באש אשר לא ציוויתי ולא עלתה על ליבי. כלומר, הקורבן אדם היה כאן משהו שכנראה גם תושבי ירושלים חטאו בו. בנוסף, התופת זה היה איזה מחול שדים, היה כאן איזה תזמורת, לא תזמורת, משהו עם תופים מאוד מאוד חזקים שלא ישמעו את הצרחות של הנערים, ילדים. פולחן נורא והיום, שומרים שעל עבודה זרה נחרב בית המקדש, אז כנראה שכאן היו חלק מהבמות. במות נוספות היו בער ממול, הער שם, המיוערת שם, זה גם חלק מהר הזיתים, זה נקרא הר המשחה או הר המשחית. הר המשחית, בגלל שלפי המסורת היהודית, שם ככה לשלמה המלך היו הרבה הרבה נשים, כל אישה הביאה גם את עבודה זרה שהביאה. אז ככה, מה שכתוב על הר המשחית, אני מצטט לכם ככה גם מהתנ"ך. ואת הבמות אשר על פני ירושלים, אשר מימין להר המשחית, כאילו הר המשחית, כלומר, זה הר הזיתים, וזה הגבעה מימין להר הזיתים, אשר בנה שלמה מלך ישראל לאשתרות, שיקוץ, צידונים, ולעוד כל השמות, לכמוש, שיקץ, מואב, ולמלכום, תועבד בני עמון, תימה המלך. מלכום, תועבד בני עמון, זה המולך שנמצא פה. בכל מקרה, זה הר המשחית, הר הזיתים, הר המשחה, והר הצופים זה איפה שהאוניברסיטה העברית. אז נתחיל כמה גיא בן הינום, לפעמים שנוקח כאן תיירים, אני אומר להם, חשבתם על גיהנום, התמונות? זה בעצם היה פה, כאן התחיל, זה עמק הגיהנום. היום האמת היא זה עמק דווקא די נחמד, בהמשך יש שם אגן מאוד מטופח ונחמד. במרוצת השנים, המקום הזה הפך לשדה קבורה, ויש כאן המון המון מערות קבורה. המסורת הנוצרית אומרת שיהודה איש קריות, שהסגיר את ישו לרומאים, קיבל כסף עבור ההסגרה. בכסף הזה הוא קנה חלקה, והחלקה זה החלקה כאן, שהנוצרים מכנים אותה חקל דמה, שדה הדם. שדה הדם, והמקום הזה ידוע בנצרות כדווקא מקום יחסית חיובי, כי אחרי שהוא קנה את החלקה הוא גם יודע שקריות חזר בתשובה, לא משנה. בכל מקרה, זה מקום טוב להיקבר בו מבחינה נוצרית, ואני יכול להגיד לכם שבמאה ה-13 הגיעה אונייה במיוחד מוונציה, לקחה מכאן אפר לאירופה בשביל לפזר אותה בתי הקברות באירופה, כי זה מקום טוב להיקבר, זה אדמת ארץ קודש. ברבות השנים נבנה כאן מנזר יווני אורתודוקסי, אנופורנס, וגם הוא מכל קשור לקדוש אחר, קדוש שנולד אישה והפך לגבר והיה לו זקן ארוך, סיפור. אבל מה שמעניין, שכל המנזר יושב על עשרות מערות קבורה מימי הבית השני של יהודים, אפילו הכנסייה של המנזר היא בתוך קבר. אם מישהו פעם יצא לבקר, אני יודע שזה כנסייה, אבל כן יש שם מאפיינים ארכיאולוגיים מעניינים.
אז ככה, הסיפור של המקום הזה בהתחלה היה כאן עבודה זרה בבית ראשון. בית שני, אזור קבורה, ובהמשך המסורת עם הקבורה, שזה מקום טוב להיקבר על פי המסורת הנוצרית, קיים. בהמשך השנים נבנו כאן עוד בתי קברות. יש כאן בהמשך ההר, אנחנו נעבור ליד, אולי אני אצביע, בית הקברות הקראי של ירושלים. וממול, קצת יהיה לנו קשה לראות, אני אנסה להצביע משהו שכרגע עלה לכותרות לאחרונה, לפחות בחוגים של המטיילים וחוקרים. אם אנחנו, אני מצביע שם, יש שם חומת אבן, וזה בית הקברות הפרוטסטנטי. באזור ההוא, שירה, פחות או יותר. איפה ששינדלר, כן, אוסקר שינדלר, יום השואה. ויש לך את הסבוסקי. הסבוסקי, זה בדיוק מה שאני מגיע. אז בית הקברות סבוסקי, לאנשים שלא היה כסף, ספרדים, להיקבר בהר הזיתים, בית הקברות סבוסקי. לאנשים שלא היה להם כסף להיקבר בהר הזיתים, ב-1700, 1800, 1900, ככה לפני 200-300 שנה, קברו אותם בבית הקברות סבוסקי. בינתיים בית הקברות הזה נשכח. ובתקופה הירדנית נבנה שם מחנה צבאי, והמצבות נלקחו ונוצו, ויש שם בלגן, קשה מאוד אפילו למצוא אותו. מה שמעניין, שסבתא רבא שלי סיפרה לי שיש לה איזה סבא שקבור בסמוסקי, רק לימים הבנתי איפה זה. היום יש איזו מגמה לשמר את המקום וככה להעלות אותו לתודעה. המקום כמעט חרב, הירדנים הרסו אותו, הירדנים לקחו מצבות לטובת המחנה הצבאי, המקום כוסה, המקום ככה עזוב. בכל מקרה, בית קברות של יהודי ירושלים נמצא שם, בית קברות סבוסקי, אחורה בית הקברות הפרוטסטנטי, ומצד שמאל, שנעבור ליד, אנחנו נראה את בית הקברות הקראי. בהמשך אנחנו נוכל לראות כאן צוקים שאנשים מטפסים עליהם, זה מקום מאושר ומוכר לטיפוס, ככה כמו קיר טיפוס, אז כאן זה בטבעי, ונראה בדרך המון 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 מערות קבורה, רובה מימי הבית השני. הבית השני היה שיטה מאוד מסוימת לקבור מתים, ואנחנו נראה את המאפיינים שלהם כאן. מערות עם כוכים, יש איזה סיסטמה. קברים של יהודים? סליחה? קברים של יהודים? קברים של יהודים. קברים בבית שני, תראה, בבית שני היו כאן רק יהודים. אין כאן מישהו אחר שהיה. בית שני זה היה רק יהודים. סליחה? פירוש המילה סמבוסקי לא נמצא. עד כדי כך שמישהו טען, גישה קצת מצחיקה, שזה נראה כמו סמבוסק. יש שרידים של המחנה הצבאי שם? שהמחנה הצבאי ירדני, כן. יש שם, נכון, יש גם ברס אלעמוד ממש רחובות שלמים שבנויים במצבות מהר הזיתים. שם כן אפשר לראות בחומות ובטרסות מצבות שתקועות. כן, יש שם הרס נורא. כל זה סילואן? כן, כל הבתים כאן זה סילואן. גם כל בצד סילואן גם? סירה? לא, כאן זה גם שכונה איכשהו של סילואן, פחות או יותר. בהתחלה של 120 זה לא היה. כן, בהתחלה של 120 זה לא היה. אתה תראה תמונת, תראה ריק. ריק. זה רק בנוי מ... שכונת התימנים קצת קשה לראות אותה, אבל בצד ההוא. בצד ההוא. עכשיו, אני לא התעכבתי כאן, ממש בצומת יש כאן עוד מקור מים של ירושלים שנקרא עין רוגל. גם מאוד מוכר מהתנ"ך. כן, נכון, שלמה ואדוניהו, מה הסיפורים. כיום זה באר ובחצר של מסגד. עין רוגל היה עוד מקור המים לירושלים. הייתה כאן ממש למטה, איפה שהפיצול, תראה מסגד, בתוך המסגד, יש שם הבאר, אם מישהו פעם יעבור ככה עם הרבה... בעזרת השם, נתאים ביקור לילי. בעזרת השם נגיע לשם. עכשיו כשאני עצבני זה יהיה. דבר נוסף האחרון. בלי, תחזור לשגרה. גבן אינום היה הגבול בין שבט בנימין לשבט יהודה. אנחנו בעצם הר הבית וירושלים הייתה נחלת שבט בנימין, כאן עבר הגבול. ספר יהושע. טוב חברים, יש לנו קצת טיפוס, לא נורא, אבל אחלה נוף. לא, לא, למעלה זה הר המשחית, יש שם המנזר, סילואן, ומאחורי הסילואן זה כבר רס אל עמוד.